אחרי שמשה רבנו שמע שעם ישראל, עשו את העגל, מיד התחיל להתפלל על עם ישראל. ואומר הפסוק כך, ויחל משה את פני השם אלוקיו ואומר, למה השם יחרה אפך בעמך אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה? משה רבנו רוצה לבטל חלילה שלא יהיה גזרה על עם ישראל. הוא רוצה להמתיק את הדין מעל עם ישראל. הוא פונה לקדוש ברוך הוא ואומר לקדוש ברוך הוא, השם, למה תכעס על עם ישראל שאתה הוצאת אותו בכוח גדול וביד חזקה ממצרים? שואל אחד מגדולי הצדיקים, הבני שכר, שאלה על זה. אומר, משה רבנו מזכיר לקדוש ברוך הוא שהוציא את עם ישראל ממצרים ביד חזקה, בכוח גדולה, בניסים מופלאים מאוד. אומר הבני שכר, לכאורה, יש פה כתרוג על עם ישראל. משה רבנו מזכיר לקדוש ברוך הוא איזה ניסים מופלאים וכמה חסדים וכמה רחמים הוא רוחם על עם ישראל והוציא אותם ממצרים ונתן להם את התורה, ואחרי כל זה עשו את העגל. אומר הבני שכר, ואני תמעתי שנים רבות על דברי משה רבנו. לכאורה הוא מורה פה כתרוג שהוא מזכיר את הניסים המופלאים שהקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל ביציאת מצרים. אומר על זה הבני שכר תירוץ נפלא מאוד, שזה מובא בזוהר הקדוש, בזוהר חדש. אומר הזוהר הקדוש, שבשעה שהקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים, הוא אמר, לא נאה ולא יאה לי לשלוח את מלאכי שהם קדושים ותאורים למקום כל כך תמה כמו מצרים. לכן, אני הוציא אותם בעצמי מארץ מצרים. וזה מה שמשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, למה השם יחרה אפך בעמך אשר הוצאת מארץ מצרים? אתה בעצמך הוצאת ולא שלחת מלאכים. מה לימוד זכות על עם ישראל? אומר הבני שכר, מה טען משה רבנו? משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, לא רצית לשלוח את המלאכים שלך כי הם קדושים ותאורים למקום כל כך תמה כמו מצרים. לכן אתה בעצמך יצאת לגאול את עם ישראל ממצרים. והרי עם ישראל שזה הבנים שלך, 210 שנים היו במקום התמה הזה. וכי אפשר ברגע אחד להשתחרר בתאומת מצרים אחרי 210 שנים? לכן למה תיחס עליהם שאת המלאכים לא שלחת? אבל את עם ישראל הבנים שלך כן שלחת לשם, על כן תבין שלכן הם עשו את העגל, מכיוון שהם רגילים מכל השנים שהם היו במצרים. אומר הבני שכר, וכשמשה רבנו אמר את הטענה הזאת, מיד הקדוש ברוך הוא מחל לעם ישראל. מזה נלמד גם לדור שלנו, שהאדם חוזר בתשובה אחרי כל כך הרבה שנים שהיה איפה שהיה, והתרגל איפה שהתרגל, לכן אנחנו נופלים, לכן אנחנו נכשלים. ובאמת נלמד זכות על עצמנו ועל אחרים, שכל מה שאדם גם נכשל, גם אחרי שהוא מתעורר, זה הכל מחמת ההרגל ולא מחמת הרצון הפנימי.